שמח להתקבל כנוכחותו של פרופסור מנחם נהרי, שנפסד משלל תואריו, חתן פרס ישראל, נשיא האקדמיה הלאומית למדעים, הנשיא לשעבר של האוניברסיטה הפתוחה, וזה רק חלק מהתארים שלו, שידבר על נושא שפחות היה זוכה לרייטינג בערוץ השני, אולי בכלל לא, על צדק ותועלתניות, או ש... לא, בלי צדק, בלי צדק. בלי צדק. אז אין צדק ש... אין צדק פה, אז אנחנו נשמע על תועלתניות בלי צדק. טוב, המילה שאני רציתי היא לא תועלתניות ולא תועלתנות, אלא תוצאנות. כן, תוצאנות, אבל זה בסדר. זה, הכל יסתדר, in good time. טוב, אז אחרי הצהריים טובים. אז כאמור, זה סמינר על היסטוריה ורציונליות. אז בשבוע שעבר קיבלנו תמונה מרתקת, מאלפת, של מה זה היסטוריה, מבני קידר. והיום אני אנסה לתת תמונה ונראה כמה היא תהיה מרתקת ומאלפת, זה נראה בסוף, של מה זה רציונליות. זה נושא די רחב, לא את כולו אפשר לחסות בהרצאה אחת. אני אבחר איזשהו מסלול, איזשהו כיוון ללכת בו, והכיוון נרמז במילה תוצאנות, מילה ש... מקורה במילה תוצאה. תוצאנות זה... טוב, בבוא הזמן, בהמשך הדברים, אנחנו נגדיר מהי תוצאנות. אז מה שראינו בשבוע שעבר, זה כאמור דוגמה מאלפת של טיעון, שקלא וטריא בהיסטוריה. היא הייתה לטעמי מרתקת ומאלפת גם מנקודת הראות של השקלא וטריא של ההיסטוריון, שמסתכל על תופעות, וגם של השקלא וטריא שההיסטוריון מייחס לאובייקט, לדמויות שבהם הוא דן כהיסטוריון. ובתור שכזה זה באמת היה המאלף ביותר. אם אתם זוכרים, היו בעצם מה ששמענו בשבוע שעבר היה סקירה של קרב קרני חיטים ב-1187, אם אני זוכר נכון, בין סלאח א-דין מצד אחד והכוחות המוסלמים לבין הממלכה הצלבנית הפרנקית שבראשה עמד המלך גי, ובני הבחין בחלק המרכזי של התיאור שלו, הוא הבחין בין שתי החלטות, אחת שהוא קרא לה החלטה תבונית, והיא ההחלטה להישאר בציפורי על יד המעיינות, והחלטה אחרת, או החלופה האחרת, היא לצאת למתקפה לעבר טבריה, החלופה הזאת הוא קרא בשם ההחלטה האבירית. אז הוא הבחין בין ההחלטה התבונית לבין ההחלטה האבירית, וכפי שידוע על כולנו, מה שהתבצע, מה שהוחלט בסופו של דבר היה לאמץ את ההחלטה האבירית דווקא, והדבר הוביל לאבדון ולפחות או יותר חורבן הממלכה הצלבנית הפרנקית מידי הגייסות של סלאח א-דין. והשאלה שאני ארצה לשאול היום, אני אשאל את זה אמנם לא בהקשר הזה, א', כי אני לא מתמצא בו מספיק, וב', כי הוא יותר מדי ספציפי, אבל בכל אופן היא השאלה הזאת, האם אפשר לומר שההחלטה שהתקבלה הייתה רציונלית, או לחילופין משהו אולי יותר, בהינתן התוצאה, תוצאנות, בהינתן מה שקרה לאחר מכן, אולי להגיד שזו הייתה החלטה בלתי רציונלית לצאת, ואולי בני סיפר שלאחר
החלה המתקפה לכיוון של טבריה, פתאום התברר שמתפתח שרב נוראי בשני ובשלישי ליולי 1187, והגייסות התייבשו והם היו רחוקים מהמעיינות. אם היה צריך שהמנהיגים יצפו את האפשרות שיהיה שרב נוראי וכן הלאה וכן הלאה. אולי זה אפילו הייתה החלטה נועלת מהסוג של שברברה טקמן בספר של המצעד האיוולת, של קטלוג של החלטות נועלות שהתקבלו בהיסטוריה, או החלטה, אם מדברים על החלטות צבאיות, ההחלטה בסוף מלחמת העולם הראשונה של מפקדי מפקדי הצבא הגרמני, כשכבר היה ברור שהכל אבוד, שלחו את צי הצוללות פחות או יותר להיכחד. שלחו אותו אל הים הפתוח לתקוף את הספינות האמריקאיות שרק עד הצטרפו למלחמה, כשהיה ברור שרובם, ואכן כך קרה, לא ישובו מן המתקפה הזאת. זה לא ברברה טקמן, זה בואנו דה מסקיטה, אבל כל הסיפורים האלה סופרו ונחקרו היטב על ידי היסטוריונים, ואני רוצה להתחקות אחרי דברים כאלה מנקודת ראות לא של ההיסטוריון, אלא של מישהו, של, אני מקרה כלכלן, אבל אני, כאן אני על תקן של מישהו שעוסק ברציונליות, והשאלה הראשונה שאני רוצה לשאול אם כך היא, מהי רציונליות? אני חייב לכם את ה... לפחות ניסיון, הירואי ככל שיהיה, להשיב על שאלה מהי רציונליות. אז קודם כל אני רוצה להגיד מה רציונליות היא לא. זאת אומרת, אני מזהיר מלבלבל בין רציונליות לרציונליזם. רציונליות ורציונליזם שני דברים שונים לגמרי. רציונליזם זוהי שיטה מטאפיזית שמדברת עד כמה שאני זוכר, מימיי בנושאים האלה, שאומרת פחות או יותר שהדרך היחידה להכיר את העולם זה להכיר את החוקיות שלו, זה פחות או יותר, ולא כפי שנהוג שהדרך להכיר את העולם זה לחוות אותו באמצעות החושים. אז זה רציונליזם, ואנחנו לא הולכים לדבר על רציונליזם אלא על רציונליות. ורציונליות, כפי שכבר ראינו לפני רגע כששאלתי האם ההחלטה של גי ב-1187 הייתה רציונלית או לא, אז אם כן, הרציונליות היא תכונה של החלטה או תכונה של פעולה. יכולים להגיד, לדבר על החלטה רציונלית או על פעולה רציונלית, והמדובר הוא על תיאור או אפיון של ההחלטה או של הפעולה בעת שהיא ננקטת, או אם זה לאחר שהיא ננקטה, מתוך דיון רטרוספקטיבי למועד שבו היא ננקטה. אני רוצה להגיד עוד דבר שאנחנו לא הולכים לדבר עליו, יש גם אנשים שלפעמים מדברים על חשיבה רציונלית, שזה משהו אחר, אם זה בכלל משהו אז זה משהו אחר, ועל זה אני לא הולך לדבר גם כן. אז אני הולך לדבר על רציונליות כמאפיין של החלטה או כמאפיין של פעולה, ואני הולך לשאול את השאלה מתי אפשר לומר שפעולה נתונה היא רציונלית. ופה התשובה שאני אתן היא אולי תפתיע חלק מכם, כי יש מסורת שמדברת על כך שרציונליות זה באיזשהו מובן לשרת בצורה הטובה ויותר את האינטרסים של עצמי, זה לא מה שאני הולך להגיד. אני הולך להגיד או להגדיר, ואחר כך נראה אם אני אצליח להגיע למה שכרגע אמרתי שאני לא הולך להגיד אותו, אבל לפחות בשלב הראשון אני הולך להגדיר רציונליות על ידי זה שאני אומר שפעולה היא רציונלית אם יש לה צידוק. צידוק זה התרגום שלי לעברית למילה האנגלית reason. זאת אומרת, אם יש איזשהו reasoning, אם יש איזשהו טעון שהוא באיזושהי צורה מצדיק או מספק צידוק לפעולה
הננקטת או להחלטה לנקוט את אותה פעולה. זאת אומרת, אני אומר, כן, סליחה, צידוק. Reason, כן, אני העניין של reason זה מבחינה דקדוקית לא בדיוק כמו צידוק, זה לא reason, זה שם עצם מסוג אחר, אז זה לא בדיוק תרגום נפלא, אבל אתה רוצה לא, בכוונה לא רוצה להשתמש במילה, לא, לא אכפת לי, האמת שזה לא, אני לא, זה לא, זה לא להגיד להשגת המטרה. איזה מטרה? איזה מטרה? מה? אז אתה תגיד, אני לא הבנתי אותך, אז אתה תגיד לי, אם החלטת על מטרה מסוימת, אז הפעולה הרציונלית היא הפעולה שמתביא להשגת המטרה. אם החלטתי, אבל מי אמר שהחלטתי על מטרה מסוימת? אני שואל מתי פעולה, הנה יש פעולה, להרים את היד. הרמתי את היד. אם יש לי צידוק לזה שהרמתי את היד, אז אני אמר שהפעולה, או יש לי בסדר, justification. לא אכפת לי מה האנגלית של זה. אני אשתמש בעברית של זה. בעברית של זה תהיה מכאן ואילך צידוק. אז תבינו בזה מה שאתם רוצים. אז מתי אני אומר שלפעולה יש צידוק? אני אומר לפעולה, שלפעולה יש צידוק אם יש תשובה סבירה, ואתם תצטרכו לעזור לי להגיע לחקר המונח סבירה, או תשובה מתקבלת על הדעת, על השאלה מדוע או למה ננקטה אותה פעולה. אם אני נוקט פעולה, נניח מרים את הזרוע, את היד, ואתם שואלים אותי למה עשיתי את זה, ואני מצליח לתת לכם תשובה שמתקבלת על דעתכם, אז אני אומר שהפעולה שעשיתי היא רציונלית. ככה אני רוצה להגדיר. ואני רוצה לעבוד קצת איתכם יחד על המונח צידוק. רק מה, לפני שנגיע לזה, אני רוצה להעיר שכבר בשלב הזה משהו, נקודה אחת נעשית ברורה. והיא הנקודה שכשמדברים על רציונליות, מדברים על פעולות שהם, כאן אני שוב אגיד את המילה האנגלית, וכאן אני יותר בנוח לאיתה, שהם deliberate, שהן פעולות בכוונת המכוון, ככה אני קורא לדליברט, אולי זה לא טוב. כלומר, פעולה שנעשית באופן אוטומטי, או באופן רפלקסיבי, מתוך איזשהו רפלקס, אין מקום לשאול עליה אם היא רציונלית או לא רציונלית. אני אומר, לכן אמרתי שאני לא חש בנוח במילה כוונה אתה מכוון, כי שמעת את המילה כוונה, וזה לא משקת הכוונה שלי. הכוונה שלי הייתה המילה deliberate, כלומר שנעשתה איזשהו שקלה וטריה שהובילה אל הפעולה הזאת. זאת אומרת שזה לא יכולה להיות פעולה אוטומטית או פעולה רפלקסיבית, וכאן יש טילי טילים של ספרות, למשל אתם יודעים את הדוגמה המפורסמת על הסופרמרקט, תיכנסו לכל סופרמרקט, תראו שם ותחפשו רסק עגבניות, אז תמצאו לפחות שלושה מינים שונים של רסק עגבניות, כולם על ההצטבה, על המדף, הראשון זה של יצרן א', השני של יצרן ב', והשלישי של יצרן ג', ואז תסתכלו איזה מן היצרנים זוכה להימחר בצורה הטובה ביותר במספר הגדול ביותר, ותמיד זה שבאמצע. זו תופעה שפסיכולוגים אימתו אותה חזור ואמת, ותמיד הברנד, המותג שבאמצע, הוא זה שנמכר הכי הרבה, ובאמת היצרנים רבים ביניהם על מי, כל אחד רוצה שהמוצר שלו יהיה באמצע, וששל השניים האחרים יהיה בצדדים. עכשיו פה יש דוגמה של צרכנים שלוקחים את האמצעי בלא חשיבה, בלא שקלה וטריה. זה כך יוצא להם, אתה הולך ואתה עובר, אתה עובר סדרה כזאת של מוצגים של רסק עגבניות, יש לך איזושהי נטייה
שהניתוח שלה הוא מסובך והוא בידי הפסיכולוגים ולא בידי, ללכת דווקא לאמצעי או יותר לאמצעי מאשר לאלה שהם צדדיים. אבל השאלה למה הלכת לאמצעי או האם ללכת לאמצעי זה רציונלי או לא רציונלי, זה שאלה חסרת משמעות במקרה הזה, כי זאת לא בחירה שקולה, לא בחירה שנעשתה איזושהי שקלה וטריה, איזשהו תהליך של שקלה וטריה שנעשה כדי להגיע אל הפעולה הזאת. ולכן אנחנו מלכתחילה מוציאים את הפעולות האלה במכלל דיון. אנחנו מדברים על רציונליות, אנחנו מדברים על פעולות שנקיטתן באה בעקבות איזשהו הליך קוגניטיבי, תבונתי, תקראו לזה איך שאתם רוצים, ויש לשני הסוגים האלה ניתנו שמות, לראשון לפעולה שנעשתה על ידי איזשהו שיקול דעת קוראים choosing, ולפעולה שנעשתה ללא שום שיקול דעת כגון הושטת היד בבלי משים ולקיחת הקופסה שבאמצע קוראים picking. ויושבת כאן עדנה שכתבה על זה הרבה יותר ממני והיא מומחית הרבה יותר גדולה ממני על זה. אז picking and choosing, ואנחנו כאן לפיקינג אין האטריבוט של רציונליות, לעומת זאת לצ'וזינג יש. Rational choice, לצ'וזינג יש, ואני הולך לכן לדבר על מתי בחירה, מתי choice, מתי בחירה היא רציונלית. כלומר, פעולה שאנחנו מייחסים לרציונליות או אי-רציונליות, היא בעצם פעולת בחירה. למה זה בעצם פעולה של בחירה? כי כאשר יש פעולה אחת בלבד ואין מנוס מלנקוט אותה, חייבים לעשות את הפעולה הזאת. למה? כי אין פעולה אחרת, זה הפעולה היחידה. אז אין שאלה של רציונליות, אין שאלה של בחירה, אז אין שאלה של רציונליות. עשיתי את הפעולה כי זה מה שהיה הכרחי לעשות ותו לא, נגמר העסק. כלומר, הכל, הרעיון של רציונליות א' קורה רק בהקשר של פעולות deliberate, כלומר שנעשה איזשהו הליך קוגניטיבי שהוביל אליהם, וב' רק בהקשר של פעולות שיש פעולות אחרות שאפשר לנקוט ולא ננקטו כשננקטה הפעולה המסוימת. כלומר רק כשיש בחירה בין שתיים או יותר אלטרנטיבות. כן, בבקשה. אם זה, אז אני ענה בצורה הכי מיידית שאני יכול. אם ההחלטה הזאת לשים סרט על העיניים וללכת ככה, זה נעשה על ידי איזשהו הליך קוגניטיבי, אז על זה יחול השאלה של רציונליות לעומת אי-רציונליות. ככה אני רואה את התשובה על זה. יכול ש... זאת לא חשבתי על זה מספיק, אבל ככה זה נראה לי. עוד שאלות? טוב, כן. אני אומר, אם זה לא מודע, אז חבל לנסות. מלכתחילה, האטריבוט של רציונליות לא מתיימר לומר שום דבר על הדבר הזה. אז שוב, אני חוזר, אנחנו מדברים על רציונליות באותם מקרים שיש יותר מפעולה אחת אפשרית, יותר מפעולה אחת אפשרית, וזו שנבחרה, או זו שהועדפה אם אתם רוצים, או זו שנבחרה, היא הועדפה אם אתם רוצים, על הפעולות האחרות שהיו אפשריות ולא ננקטו. אז אם דני שאל על העדפה, אז הנה, כבר מקבלים איזשהו, אבל מקבלים את זה כתוצאה, ולא מזה שאני נכנס למערכת עם איזשהם העדפות ומנסה לשרת אותם בצורה הטובה ביותר, אלא אני בוחר, ואז מיניה וביה, מזה שבחרתי, מיניה וביה, העדפתי את מה שעשיתי על פני מה שלא עשיתי. אני הולך לחלק מהזמן להשתמש במונחים קולינריים לתאר את התהליך הזה. אני אדבר על תפריט, כאילו אנחנו יושבים במסעדה, של פעולות שמונח לפני הפרט המחליט, ומתוך התפריט הזה הפרט מחליט או בוחר את המנה או את הפעולה
שהיא זו שתתבצע, וזה פשוט לשם נוחיות. המילה תפריט היא כאן במילה אחת, הרפרטואר של הפעולות שביניהן אני נקרא או אמור לבחור. עכשיו, אם אני מסתכל על השאלה הזאת של בחירת פריט מתוך תפריט, כאשר הפריטים של התפריט הזה הן פעולות, אז בעצם הבחירה של פריט מתוך תפריט בהקשר הזה, היא תשובה לשאלה מה עליי לעשות. כן. בהחלט. שהקשר בין ה-deliberation שלך, בין הפעולה, הוא קשר סיבתי, כלומר שההחלטה שלך קבעה את הפעולה, ושאין פער ביניהם. יכול להיות שאני ארצה, אני לא יודע איך לעשות זה, בשביל זה אני אבוא אליך. אבל אני כרגע אומר, אני מסתפק באמירה שהפעולה נעשתה בעקבות, פוסט הוק, בעקבות תהליך קוגניטיבי כזה או אחר. אני לא יודע להגיד על פופטר הוק. כן, בבקשה. בהגדרה אתה לא דורש איזושהי רמה של עקביות לאורך זמן בקבלת החלטות שלי? בינתיים, שום דבר. כלומר, אם היום יש לי צידוק שהוא, כמו שאמרת, סביר, לאיזה פעולה מסוימת? עוד לא הגעתי לזה. אני בינתיים מדבר על עצם האפיון של פעולה כבחירה מתוך תפריט. אחר כך נראה, עוד מעט נראה, את השאלה של א', של מה זה צידוק, וב', מה שאתה מכוון אליו, שבאיזשהו מובן הצידוקים צריכים להתיישב עם עצמם. זה בעצם מה שאתה אומר, וזה די מסובך, ואני אנסה א', להגיע לזה, וב', להסביר את זה בצורה הפשוטה ביותר. אבל אתה צודק, אבל זה בהמשך. עוד שאלות? טוב, אז אנחנו מדברים פה על סיטואציה שבה השאלה שבן אדם שואל את עצמו היא מה עליי לעשות. והתשובה עליה זה תעשה את הפעולה שנבחרה מן התפריט. אז עכשיו אני שואל, האם יש עוד עולם או הקשר שבו נשאל את השאלה מה עליי לעשות? והתשובה היא כמובן, יש הקשר הרבה יותר מובהק וידוע ומקובל ונדון. וזה אתיקה. באתיקה, השאלה המרכזית בעצם של כל התחום הזה שנקרא אתיקה, היא מה עליי לעשות? מה ראוי שעשה? בסדר גמור. מה ראוי שעשה? מה אם אעשה אותו יהיה לזה צידוק, או יותר נכון, במקרה הזה הצדקה, או יותר נכון, במקרה הזה צדק. זה הכל מאותו שורש. אבל מה עליי לעשות זאת שאלה שהיא מרכזית לאתיקה, ולכן, לפחות לכאורה, אם אנחנו שואלים את השאלה מה עליי לעשות, אז יש לי שתי תשובות על השאלה הזאת, לפחות על פניו יש לי שתי תשובות. אחת שנותנת לי התורה של הרציונליות, והשנייה שנותנת לי התורה שנקראת אתיקה, או המסכת הטעונים שנקראת אתיקה. ועכשיו, עוד לפני שאני מתחיל להגיע למה זה רציונליות, אני צריך לשאול את עצמי, אוי ואבוי, יש לי עכשיו שתי תשובות על השאלה מה עליי לעשות, ומה קורה. אז יש שתי אפשרויות ושתי אפשרויות בלבד, ושתיהן הן איך להגיד, שתיהם הייתי אומר בלתי נסבלות, אני יודע. התשובה אחת היא ששתי התורות נותנות לי תמיד את אותה תשובה. כשאני שואל את האתיקה מה לעשות, ואני שואל את הרציונליות מה לעשות, תמיד שתי התשובות הן מתלכדות. זה בלתי נסבל, למה זה בלתי נסבל? כי אז אחת משתי התורות מיותרת. אז למה יש לי שתי תורות? אולי זה טיפה נוח, לפעמים לדון ככה ולפעמים לדון ככה, אבל זה בלתי נסבל לחשוב שאתיקה מיותרת כי אפשר הכל לפתור ברציונליות, או שרציונליות מיותרת כי אפשר הכל לפתור באתיקה.
שני הדברים הם בלתי נסבלים. אז אם זה לא ככה, אז מה? אז יש מקרים שבהם שתי התורות נותנות מרשמים שונים. זאת אומרת, אני שואל מה עליי לעשות, והאתיקה אומרת דבר אחד, והרציונליות אומרת דבר אחר, אבל גם זה בלתי נסבל. כי מה שזה אומר זה שבהכרח יש מקרים שבהם להיות מוסרי, זה אומר להיות אירציונלי, בהכרח. ולהיות רציונלי זה אומר להיות לא מוסרי. זה גם כן בלתי נסבל. אז מה עושים? מה עושים עם הדבר הזה? והתשובה שניסו לתת היא התשובה הבאה, ותכף נשאל האם היא מספקת. התשובה שניסו לתת היא התשובה של מה שנקרא בחירה מרובה. בחירה מרובה אומרת הדבר הבא, יש לי תפריט, כפי שאמרתי לפני רגע, של כל הפעולות האפשריות, וממנו אני רוצה לבחור, ואני שואל את אילת הרציונליות, מה בתוך התפריט הזה, אילו פעולות בתוך התפריט הזה אין רציונליות. אז במקום להניח שיש פעולה אחת בלבד אפשרית שהיא רציונלית, נגיד שיש איזושהי תת קבוצה, יש איזשהו אוסף, של פעולות, אוסף חלקי לתפריט כולו, שבאיזשהו מובן התורה של הרציונליות אומרת לי, מספר 3, 8 ו-11 ו-17 הם רציונליות וכל השאר לא רציונליות. כלומר, בחירה מרובה. התורה של הרציונליות לא מצביעה על אלטרנטיבה בודדת כזו שאת צריכה להיבחר, אלא על שורה שלמה של אלטרנטיבות שכולן, אם תבחר אותן, תהיה רציונלי. זה לגבי הרציונליות, ואותו דבר לגבי האתיקה. אני שואל את האתיקה מה לעשות, והיא אומרת לי גם כן, פעולות 4, 8, 17 ו-19, אם תעשה אותם אתה תהיה מוסרי. ועכשיו נפתרה הבעיה, כי מה שאני צריך לעשות זה לחפש את החיתוך בין שתי הקבוצות האלה. אני צריך לחפש את אותן פעולות שאין בחיתוך של שתי הקבוצות האלה, שגם ניתוח הרציונלי מודיע לי שהן רציונליות, וגם הניתוח האתי מודיע לי שהן מוסריות, ופתרתי את הבעיה. להפך, זה עוד יותר מעניין. אז כלומר, החיפוש עכשיו הוא הפך להיות לא באלמה חיפוש של פעולה שהיא רציונלית באלמה, או שהיא מוסרית באלמה, אלא שהיא שני הדברים גם יחד, וזה חקר עוד יותר מעניין. טוב, זה פותר את הבעיה? אז זה אולי קצת פותר, אבל באופן עקרוני ומלא זה לא פותר, כלומר הבעיה עומדת בעינה, ואיך אני יודע שהיא עומדת בעינה? כי יש הרבה מקרים שבהם הבחירה היא מה שנקרא דילמה. יש רק שתי פעולות שביניהם צריך לבחור אחת. יש הרבה מקרים, מצבים בחיים, שהבחירה היא בין שתיים. ובבחירה בין שתיים כל הטריק הזה של בחירה מרובה, שפה היא תהיה קבוצה ופה תהיה קבוצה ונחפש את החיתוך, הוא לא קיים, הוא לא עומד לרשותי. והמצב הבלתי נסבל שתיארתי קודם, הוא חוזר במלוא חומרתו, כי או כשיש שתי פעולות בלבד, או ששתי התורות אומרות אותו דבר, או שהן סוטות זו מזו, ושני הדברים הם בלתי נסבלים. אז איך פותרים את העניין הזה? את זה נצטרך לדחות לסוף, לאיזשהו הזכור של דיוויד יום וממשיכיו, שמצאו לזה, או הציעו לזה פתרון מטיפוס לגמרי אחר, אבל אני עדיין אין לי הכלים להציע את הטיפוס הזה, את הטיפוס של הטיעון הזה, ולכן נחכה אולי לסוף, אם אני אגיע לזה בכלל. טוב, אז עד כאן השאלה של איפה אנחנו בכלל חיים, כלומר, מהו טווח הדיון, מהו הנושא שאנחנו מתרכזים בו. מכאן ואילך אני לא אדבר על אתיקה, כי זה לא הנושא שלנו כאן, אלא אדבר רק על השאלה של רציונליות, כלומר, איך לאפיין בחירה מתוך תפריט שאפשר לומר עליה שהיא בחירה רציונלית, ואמרנו שה,
שנאמר על בחירה כזאת שהיא רציונלית אם יש לה צידוק. ועכשיו צריך להיכנס קצת יותר בפרטים לשאלה מהו צידוק. מה זה צידוק של פעולה? ונחזור רגע לדוגמה של השבוע שעבר. אז מה זה היה צידוק של גי בהחלטה שלו לצאת לכיוון טבריה ולנסות להסיר, להבקיע את המצור שהוטל על טבריה? אז היו לו בעצם שתי פעולות, כפי שבני תיאר את זה. הייתה לו האפשרות האחת, וזה להישאר בציפורי על יד המעיין או המעיינות, והשנייה הייתה לתקוף את טבריה ולהתרחק מהמעיינות, והמעיינות, כפי שלמדנו, שהיו בדרך, היו לא מספיקים בעליל, ונשאלת השאלה, איזה צידוק היה לו לגי להחליט לתקוף ולא להישאר בציפורי. אז אין ספק שכשגי שאל את עצמו מה לעשות, ושאל את עצמו על צידוק של אחת, של נקיטת אחת משתי הפעולות, הדיון או השיקול שהיה צריך להיערך היה שיקול מונחים של תוצאות. אם אני אשאר בציפורי במעיינות, אז אני אאבד את טבריה ואני אאבד את הכבוד, אבל יישאר לי הצבא, ואולי הצבא הזה יוכל להביס את צלח הדין בסיבוב הבא במקום אחר. זה פחות או יותר. אם אני אעשה ככה, יקרה ככה. לעומת זאת, אם אני אתקוף, אז זה לא בטוח שאני אצליח להציל את טבריה, אבל יש סיכוי לזה, ואולי אפילו אני יודע טיפה לעמוד את הסיכוי לזה, ויש סיכוי שאני אצטרך לחזור ולסגת אל המעיינות, אבל אז אני חזרה במעיינות או משהו כזה, ויכול להיות ש... ושיקולים מהסוג הזה. מה שאני רומז כאן זה שצידוק זה איזשהו תהליך של שיקול דעת שמתבסס או סובב סביב התוצאות של הפעולות. וזה מביא אותי להגדרה של המונח שאיתו פתחנו, תוצאנות, באנגלית consequentialism. תוצאנות קיימת, או אנחנו אומרים שישנה תוצאנות, או אנחנו אומרים שהפועל מקיים תוצאנות, אם כל פעולה נבחנת על פי תוצאותיה, ואך ורק על פי תוצאותיה, ובחירה בין שתי פעולות נבחנת תמיד, או נעשית תמיד, על פי התוצאות של שתי הפעולות האלה, כפי שהן צפויות במועד שבו נעשה את הבחירה. אתה בין ניסיון לעבר. אתה לא יכול לדעת את התוצאות של העתיד. אז זאת אחת השאלות שאני צריך לדון בה עוד רגע, אבל אם אני הולך להניח כאן שאני כן יודע את התוצאות, אני הולך לעשות לך חיים קלים, ואני אראה לך כמה הם קשים גם כשהם קלים. אז ודאי וודאי, אני צריך, קודם כל אני חייב תשובה לשאלה, מה לעשות כשאני יודע את התוצאות, ואפילו שם היו בעיות. אז נדחה את השאלה, מה אני עושה כשאני לא יודע מה היו התוצאות לאחר מכן. זה התשובה שלי לשאלה הזאת. רק ביניים קטנה, לבין מה שנאמר בשבוע שעבר, ובני לא הזכיר את זה, אז אני מלא את מקומו ליד המון. מצוין. ואני אומר שאף פעם לפני קרב חיטי לא הצליח סלאח א-דין לנצח את הצלבנים, ואף פעם הצלבנים בקרב כזה של הפקעה לא הפסידו בכל. שזה מוסיף משהו לתוצאנות של ההחלטות של המלך פה. טוב, הוא גם אמר שהיו קרבות שנגמרו במין טייקו כזה. שתמדו שני הצדדים שפחדו להיכנסו למלחמה. לא, אבל שנכנסו ונסוגו כל אחד, זה הוא כן אמר. כל אחד מלקק את פצעיו וחוזר להם. אבל בסדר, לא ידעתי וטוב שאמרת. כן, בבקשה. כן. יודע לאיזה תוצאה הוא רוצה להגיע בסוף, או שהוא
בינתיים עוד לא אמרתי את זה. אמרתי שהבן אדם בוחר פעולה על פי התוצאה שלה. זה הכל. עכשיו תכף בדיוק אני מגיע לשאלות האלה של מה הבן אדם יודע ומה הוא לא יודע. וכבר הקדמתי ואמרתי איך אני הולך לטפל בזה. אני הולך לטפל בזה על ידי טריק לא מציאותי, אבל שמבחינה רטורית הוא טריק בסדר. תכף תראו. כן, בבקשה. אני אומר שבכלל המילה טרייד-אוף היא וואלה מסובכת. לא יודע מה זה. אז לא, התוצאות של הפעולה, של כל הפעולות, יש לי תפריט של פעולות, לכל אחת יש תוצאות משלה. אני מסתכל על כל המרק הזה ובוחר אחת מתוך ידיעת התוצאות שלה ומתוך ידיעת התוצאות של אלה שלא בחרתי, ברור לגמרי, אחרת אין לזה משמעות. כלומר, אני צריך להסתכל לא רק על התוצאות של זאת שבדיעבד בחרתי אותה, אלא על תוצאות של כולן, ואז לבחור על פי זה באיזשהו מובן, ואחת המטרות של הפגישה היום זה להגיד באיזה מובן, את הפעולה שראוי שתיבחר. הייתה עוד שאלה. טוב. אז עכשיו באמת יש כמה שאלות שעולות. למשל, השאלה, אני לא יודע איך לפרש את השאלה של רוני, אבל שתי השאלות שאני עמדתי לשאול הן וריאציות או הן גרסאות של השאלה של רוני. אחת זה מה אם אני לא יודע מה התוצאות. בכלל, אני לא יודע, אני בכלל לא בטוח שגי, כשהוא יצא על המתקפה הזאת, התוצאה שבפועל קרתה הייתה בכלל בראש שלו, שזה יכול לקרות דבר כזה. שכן, והם יעלו ויגנבו להם את הצלב הקדוש וכל הדברים האלה, מי מלא את זה על הדעת? זאת אומרת, איך אני יכול לדעת, שאלה נכונה ונכוחה בשלב הזה של הדיון, שאם אני אומר לכם, תבחנו את הפעולה על פי תוצאותיה ואת הפעולות על פי תוצאותיהן, שאלה נכוחה היא, ומה אם אני לא יודע מה התוצאות של הפעולות שלי? מה אז? מה עושים אז? כן, בבקשה מוטי. אתה הולך לענות על השאלה. אתה צודק, התשובה שלך היא נכונה. ובאתיקה למשל, שמה אתה לא משתמש בתוצאה או מה? אתה התשובה. באתיקה יש ממש זרמים תוצאניים ותהליכיים וזרמים של הלכי רוח, ושם זה סיפור עוד הרבה יותר מורכב. אז לכן אני מסתדר בפינה הקטנה שלי, של הרציונליות, ו... נמנע מלדבר על זה, אבל אתה צודק, אני לא... אבל השאלה היא, מה אם אני לא יודע מהן התוצאות של פעולה? אומרת שאני צריך טיפה, אפילו יותר מטיפה, לעדן את ההגדרה שלי של תוצאנות. כי אני צריך להכניס לתוך ההגדרה שלי את מצב הידיעה, מצב האינפורמציה של המחליט בעת ההחלטה. כלומר, אני צריך להגיד משהו על מה המחליט יודע בעת ההחלטה לגבי תוצאות, ולהגיד שהפעולה באיזשהו מובן היא פעולה שיש לה צידוק במונחי התוצאות שהוא ידע לחשוב עליהן בשעת ההחלטה. שזה הרבה יותר מסובך, ואני הולך לעקוף את המוקש הזה, בדיוק על ידי מה שאמרתי לרוני קודם. אני הולך להניח שהתוצאות ידועות. אז תגידו, אבל זה לא נכון. אז אני אגיד, נכון, זה לא נכון. אבל אם התורה שלנו לא יכולה לעזור לנו במקרים שבהם הבן אדם יודע מה התוצאות, על אחת כמה וכמה היא לא יכולה, לא תוכל לעזור לנו במקרים המסובכים יותר שבהם הבן אדם לא יודע בדיוק. הוא יודע רק משהו על התוצאות, אבל לא יודע בדיוק. אז אני לצורך הדיון כאן, היום, הולך להניח שהתוצאות של הפעולה, או של כל הפעולות, בתפריט הן ידועות. פטרתי את עצמי מעונשו של של המוקש הזה, ואני מסכים שעל ידי כך הוצאתי את עצמי מן העולם הריאלי, והכנסתי את עצמי לאיזשהו עולם דמיוני, אבל אני עדיין טוען, יש כמה, אל תדאג. אני עדיין טוען שחשוב לדעת התשובה בעולם הזה, כי אם לא, אם התורה שלנו לא תיתן לנו תשובה לעולם הזה, אין שום סיכוי שהיא תיתן לנו תשובה לעולם יותר ריאליסטי. בבקשה, כן, יגאל. ידועות ידיעתה יותר חזק,
יותר מדי חזק ממה שאתה רוצה, העריך נכון נראה לי יותר מתאים לך. לא, אני אומר מצב הידע. אני, המילה ידועות זה אחר כך, זה כבר היה אמירה שככה, אני אומר שצריך באיזשהו מובן כשמגדירים תוצאנות, לדבר על מצב הידע שבו נמצא האדם. שזה כולל כל מיני דברים, גם מהסוג של ידיעה, זאת אומרת, אמונה מוצדקת במובן אחר, וגם אמונה בלתי מוצדקת, וכל הדברים האלה צריכים להיכנס שם. אני אומר מצב הידע בגדול, בסדר? טוב, כן, עדנה. כן. האם אתה צריך לדעת, אתה רוצה שאנחנו כרגע נניח, שאנחנו יודעים מה התוצאה שתקרה, או מה התוצאות האפשריות? עכשיו, את מגיעה, הקדמת אותי. זו השאלה השנייה שאמרתי. יש, נכון, נכון. אז אמרתי, זאת שאלה אחת ששואלים, מה אם אני לא יודע, ממש לא יודע מה התוצאות, ואז צריך, כדי לטפל בזה, צריך מנגנון לא פשוט. של שמכניס את מצב הידע בצורה אינרנטית לכל זה. ועכשיו מגיעה השאלה של עדנה, מה אם אני כן יודע מה הם התוצאות, אבל אין תוצאה אחת ויחידה שהיא זו שתעלה או תצא לאור על פני כל האחרות, אלא יש שורה שלמה של תוצאות שעשויות לנבוע מן הפעולה הזאת, כל אחת בהסתברות או בכל מצב או נניח המודל הכללי ביותר הוא לומר שאם העולם, אם יתברר שירד גשם אז התוצאה תהיה כך, ואם יתברר שלא ירד גשם אז התוצאה תהיה אחרת, ואני לא יודע אם מחר ירד גשם או לא ירד גשם, אז יש שתי תוצאות שהן תלויות במצבים האלה, גשם ולא גשם. מה עושים אז? אז פה המצב יותר, קצת יותר קל מאשר במצב של הבעיה של רוני, כי כאן יש לנו כלים טכניים לטפל בעניין הזה, וזה הכלים של תורת ההחלטה אל מול אי-וודאות. יש לי תוצאות שאני יודע להגדיר אותן, הן ברורות לגמרי, אבל הן לא בוודאות תצא תוצאה הזו אחרת, אלא זאת במצב א' וזאת במצב ב', אז יש לי כלים הסתברותיים לטפל בנושא הזה, והתשובה הארוכה לשאלה הזאת היא שאם רוצים לדבר על תוצאנות בצורה מסודרת, צריך להכניס את הכלים האלה לתוך הדיון, להכניס לתוחלת תועלת או משהו מהסוג הזה, וזה גם, זה יותר פשוט ממה שהיה קודם, כי לפחות הכלים הם ברורים, אבל גם זה מסובך, אז גם מזה אני הולך לצאת. באלגנטיות, ולומר, בואו נניח שלכל פעולה יש תוצאה אחת ויחידה שברור שהיא זאת שתקרה. אז זה עולם ממש הזוי. אין דבר כזה, תגידו לי. אז אני אגיד נכון, אין דבר כזה. אבל בואו נראה מה קורה, אילו היה עולם כזה, מה היה קורה בו, ואז נחליט מה צריך לעשות כדי לעבור לעולם יותר מציאותי. אז כן, בבקשה. לא, אמרתי כזה דבר? לא, אני שואלת. הדבר היחיד שאני אמרתי שהוא אולי מתקרב זה הרציונליות, היא ההפך מ... או לא, הלכתי להגיד ההפך מאוטומטיות, אבל גם זה לא נכון, כי יכול להיות גם רציונליות ואי-רציונליות, כלומר כל העולם הזה של... זאת אומרת, מישהו אי-רציונלי הוא לא במחרח אמוציונלי. אני לא רואה את הקשר המיידי. לא רואה. עכשיו אתה נותן על הגדרות של ניטשה, דיוניסי ואפולוניה. כן, אני זוכר כזה דבר. כן, אני זוכר במאורפל כזה, בתוך עדים של בירה שאז שתינו, כשקראנו את זה. כן. כן, נכון. בדיוק. אז... אני לא רואה את ההנגדה הזאת. אני יכול לדבר על רציונלי ואי רציונלי, זה כל מה שיכול לדבר. וזה נכון שיש הוגי דעות שנמשכים הרבה יותר על האי רציונליות ולנתח אותה מאשר על הרציונליות ולנתח אותה. היום אנחנו מנתחים את הרציונליות. טוב,
אז לאן הגענו? הגענו לזה שאנחנו באופן לגמרי מלאכותי, ובאמת בלי צידוק, אבל רק כדי לסבר את האוזן וכדי להתקדם כאן בהרצאה, מחליטים שלכל פעולה יש א', תוצאה אחת ויחידה, והיא תוצאה ידועה. כלומר, אין בעיה של אי ידיעת תוצאות, ואין בעיה של ריבוי של תוצאות שכל אחת מהן תקרה במצב אחר. יש תוצאה אחת ויחידה וידועה מראש למתבונן בתפריט. זה באמת עולם מאוד מאוד פרימיטיבי. אני לא מכיר הרבה החלטות שנעשות בצורה הזאת. יש כמה, ונניח במשחקי טרקלין, שאין בהם היוודאות, שאין בהם קוביה שמטילים או משהו כזה, אז יש מצבים כאלה, אבל יש מעט מאוד מצבים שבהם ההנחה הפשטנית הזאת מתקיימת. אני בכל זאת הולך להניח אותה, וזה לצורך הפשטות של הדיון. טוב, אז מה הגענו? הגענו לזה שתוצאנות היא ההנחה שכל פעולה נבחנת על פי תוצאתה, והצידוק הצידוק לבחירתה של פעולה הוא תמיד במונחי תוצאתה ותוצאות הפעולות האחרות שהיו אפשריות ולא ננקטו. לזה הגענו. והשאלה היא, אם ככה, מה עשינו? זאת אומרת, לכאורה פישטתי כל כך את העולם שלא נשאר ממנו כלום. כי במקום פעולות, עכשיו לכל פעולה יש תוצאה, אחד על אחד, אז במקום פעולות נדבר על תוצאות, ונדבר על בחירה בין תוצאות, ונשכח על פעולות, וגמרנו את כל הסיפור. האם באמת זה המצב? התשובה היא שלא, ושיש כאן כן דברים נוספים שאפשר לומר, והעניין הזה של תוצאנות הוא רחוק מלהיות ריק, כלומר הוא רחוק מאיזשהו טריק שמעביר את כל הדיון מעולם הפעולות לעולם התוצאות והולכים הביתה. זה רחוק מזה, וזה אני רוצה להסביר בזמן שנותר לי. עד מתי לדבר? תגיד לי עד מתי, זה אפשר להגיד בלי שעון. יש לך עוד 40 דקות. 40 דקות, וואו, זה נצח. הדיון כבר מתקיים, זה בסדר, אין בעיה. אני רוצה להגדיר עכשיו מושג של שקילות. אני רוצה להגדיר שתי פעולות, מתי שתי פעולות הן שקולות. אבל זה סוג מיוחד של שקילות, שאני אקרא לה שקילות אופרציונלית בלעז, אולי שקילות תפעולית זה העברית לזה, אני לא יודע, תגידו לי אתם. בכל אופן, באנגלית זה operational equivalent. שתי פעולות תיקרנה שקולות מבחינה אופרציונלית, אם התוצאות שלהן זהות. אם יש שתי פעולות שהתוצאות שלהן זהות, או יותר נכון, שהתוצאה של כל אחת מהן זהה, שהתוצאה של האחת זהה לתוצאה של האחרת, כי אנחנו שיש אחת ויחידה שמתקבלת בוודאות, אז אנחנו נאמר על שתי הפעולות שהן שקולות זו לזו אופרציונלית. ועכשיו זה היחס הזה של שקילות אופרציונלית, הוא יחס, הוא מה שלוגיקאים קוראים יחס שקילות. זאת אומרת, הוא מקיים את התכונות של רפלקסיביות, סימטריות, טרנזיטיביות, כל מה שצריך. ולכן אפשר לדבר על מחלקות השקילות של היחס הזה, כלומר, אוסף כל הפעולות שיש להם ניקח איזושהי תוצאה, שאנחנו יודעים שמתקבלת באיזושהי קונסטלציה, וניקח את כל הפעולות שמולכות לתוצאה הזאת, זאת מחלקה של פעולות, שהיא מחלקת שקילות של היחס הזה, ועכשיו המצב הוא מעניין, כי אפשר לשחק קצת בתוך מחלקות השקילות הזה. אם יש לי איזשהו טעון שמדבר על פעולות, משווה אותן, ובסופו של דבר מגיע לאחת מהן ומצביע עליה, וכל הטעון הזה
הוא הצידוק לכך שבחרתי את האחת הזאת, אז אני יכול להוציא משם אחת, מכל הסבך הזה, ולהכניס אחרת, כל עוד האחרת שקולה לה, אופרציונלית, התיאור נשאר תקף. זאת אומרת, יש כאן איזשהו מצב של הצוותיות. אני רשאי להציב במקום פעולה מסוימת, בתוך תיאון, בתוך אוסל של תיאונים, אני יכול להציב במקום כל פעולה נתונה, אני יכול להציב פעולה אחרת שקולה לה אופרציונלית, ואם התיאון היה תקף קודם, הוא נשאר תקף גם עכשיו. זה בעצם, זה הלוז, המרכז של תוצאנות. זה תוצאנות, עם מה שאמרתי כרגע. אולי טיפה יותר טכני, אבל זה תוצאנות. ועם השקילות הזאת, אנחנו קצת, על השקילות הזאת, אנחנו קצת רוצים לדבר. אני רוצה רק להדגיש לפני זה ששקילות אופרציונלית איננה גוררת שקילות מסוגים אחרים. זאת אומרת, אפשר לדבר על יחסי שקילות אחרים, או לעשות, לבנות יחסי שקילות אחרים בין פעולות, וברור לגמרי ששקילות אופרציונלית לא צריכה להתפרש, למשל, כשקילות ערכית. ואחד הסטודנטים שיושבים פה בכיתה או בחדר הסב את תשומת ליבי לזה שלמשל אני עומד עם אקדח ביד טעון ומולי עומד אדם והפעולה שאני יכול לנקוט זה ללחוץ על ההדק וזה הפעולה. עכשיו אני לוחץ על ההדק, האדם הזה בשעה טובה הולך לעולם שכולו טוב. אז מה? אז עכשיו בואו נחשוב על שני מצבים, אחד שבהם זה רצח, והשני, אחד שבו, סליחה, זה רצח, והשני שבו זוהי הריגה מתוך הגנה עצמית. בשתיהם זו אותה פעולה, בשניהם הייתה אותה תוצאה, אז באמת שתי הפעולות האלה, העירייה, ושליחת האדם לעולם שכולו טוב. שתי הפעולות האלה, הן אפילו אותה פעולה, ודאי וודאי שאין שקולות אופרציונלית, אבל ערכית, אחד מהם זה רצח, והשני, או השנייה, אחת מהן זה רצח, והשנייה היא הגנה עצמית. אז לא יכול להיות, אז פשוט אני צריך להזהיר כאן ששקילות אופרציונלית, זה לא אומר שום דבר על שקילות אחרת, ואכן, אם אתם מסתכלים על הפעולה האחרת, שלא ללחוץ על ההדק, ושואלים מה היה קורה אז, אז אתם מתחילים לראות את ההבדל. כלומר, במקרה של רצח, כשאני עושה את הפעולה האחרת, והיא לא ללחוץ על ההדק, אז מתחיל דיון ביני לבין אותו אדם מי צודק, וכל מיני דברים כאלה. במקרה האחר, אם אני לא ללחוץ על ההדק, אז אני הולך לעולם שכולו טוב. אז זה שני דברים שונים לגמרי, וזה מצדיק את הפעולה השונה בשני המקרים. אבל זה נכון ששתי הפעולות האלה הן שקולות אופרציונלית, למרות שערכית הן שונות לגמרי, ובסיטואציה של בחירה, בסיטואציה אחת, לפחות אם אני הבן אדם הזה, אני אבחר באחת, ובתוצאה, ובסיטואציה אחרת, אני מקווה שיהיה לי העוז לבחור באחרת. אבל בסדר. אז לכן צריך להדגיש את זה ששקילות, מדובר על שקילות אופרציונלית בלבד. ואני רוצה קצת לעבוד עם המושג הזה של שקילות אופרציונלית. מישהו רוצה לשאול? כן, בבקשה. אני חושב פשוט שתיארת את התוצאות בצורה מאוד מוגבלת. דיברת רק על מה שקורה רגע אחרי העירייה. אתה יכול לחשוב על תוצאה בתור כל מהלך העולם העתידי שאחרי הפעולה שעשית, ואז השקילות האופרציונלית שתשתת לפי התוצאה, זה באמת אולי הכל כבר שם. כן. התוצאה זה שגם אתה שרדת, זה לא רק שהוא מת או לא מת בעקבות ההתהפכה, אתה עצרת את התוצאה בנקודת הזמן הזאת, אבל התוצאה זה בעצם השינוי במהלך העולם שיצרת, או ההבדל בין שני... כן, בסדר, אני מסכים איתך ואני... הדבר היחיד שאני טוען שזה דרך אחרת להגיד את מה שאני אמרתי עם שתי... שהתוצאה של הפעולה השנייה היא לשלוח אותי, בסדר, זה שקול. עכשיו, טוב, אז אני רוצה אם כן טיפה... לבדוק אתכם את, או להיכנס קצת לנבחי המושג הזה של
שקילות אופרציונלית. מה נותנת לי שקילות אופרציונלית? מתברר, וזה די מפתיע, שהיא נותנת לי די הרבה. כי הרי על פניו זה נראה כאילו, בסדר, אז, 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 אז ניקח את כל הפעולות שמביאות לתוצאה מסוימת ונקשור אותם יחד ונחשוב על זה כעל פעולה אחת, שצריך לנקוט, אז אני באופן מקרי בוחר אחת מהם וגמרנו, ואין צורך. מתברר שהמצב הוא קצת יותר מורכב, ויש כמה דברים שהמושג הזה של שקילות אופרציונלית כן משיג וכן מאפשר. ושורה שלמה של תוצאות שהן כולן קשורות למושג הזה של שקילות אופרציונלית, שורה שלמה של טעונים ושל מחשבות נמצאת במה שהכלכלנים קוראים תורת הארביטראז'. הארביטראז', מי שלא יודע מה זה, אני תכף ידע מה זה. זה סוג של פעילות שיש כאלה שמתמחים בה בוול סטריט, ויש כאלה שכל כך מתמחים בה שהם מתעשרים מאוד, ויש כאלה שהם פחות מתמחים בה, ואז הם גם פחות מתעשרים בה וכן הלאה, אבל זאת פעולה פיננסית כזאת. ובספרי הלימוד מנסים להסביר לתלמיד מה זה ארביטראז', ואני בטוח שהכלכלנים שביניכם מכירים את הסיפור שבו מתחיל תמיד הטקסטבוק שבא להסביר מה זה ארביטראז', וזה הסיפור על העיקר והפרופסור שעומדים על איזשהו כביש נידח בערבות המידווסט ומחכים לאוטובוס. מכירים? אם אתם לא מכירים, אז יצא לי טוב, אז אני יכול לספר סיפור. אז יש שני חבר'ה, אחד עיקר ואחד פרופסור, שמוצאים את עצמם על איזשהו כביש נידח במידווס, מחכים לאוטובוס, ואז מתברר שהאוטובוס הבא יגיע בעוד שעה וחצי. ואז הם שוברים את הראש, מה נעשה שעה וחצי? איך נהרוג שעה וחצי? ואז העיקר אומר, תשמע, מה שאני מציע זה שנשאל אחד את השני שאלות. אני אשאל אותך שאלה, ואז אם תדע, הכל טוב, ואם לא תדע, אתה תשלם לי איזשהו סכום, ואחר כך אתה תשאל אותי שאלה, ואם אני יודע טוב, ואם אני לא יודע, אני אשלם לך איזשהו סכום. פרופסור אומר, נשמע בסדר, רעיון לא רע. ואז העיקר אומר, אבל מכיוון שאני עיקר, ואתה פרופסור, אז אם אני אשאל שאלה ואתה לא תדע, את התשובה אתה תיתן לי $5, אבל אם אתה תשאל שאלה ואני לא יודע את התשובה, אני אתן לך רק דולר אחד. כי אתה פרופסור, יודע הרבה יותר, ואני עיקר, לא יודע כמעט כלום. פרופסור חושב על זה, אומר, סביר, נשמע לי גם צודק וגם סביר. בבקשה, תתחיל, הוא אומר. אז העיקר אומר, מה זה הדבר שעולה במעלה הגבעה על 3 רגליים, ויורד במורד הגבעה על 7 רגליים. פרופסור שובר את הראש, אומר, לא יודע. נו, תגיד לי אתה מה זה. אז העיקר אומר, אני לא יודע, קח דולר, אבל תן לי 5. זה ארביטראז'. עכשיו, מה קורה כאן? מה הקשר של זה לשקילות, שקילות אופרציונלית? הקשר של זה לשקילות אופרציונלית הוא ברור לגמרי, מפני שנניח שהעיקר היה אומר, תשמע, בוא להעביר את השעה וחצי הזאת, נשחק את המשחק הבא, אני סופר עד 10, כשאני מגיע ל-10 אתה נותן לי $4. ואחר כך אני עוד פעם סופר עד 10, וכשאני מגיע ל-10 אתה עוד פעם נותן לי $4. אז הפרופסור היה אומר, אתה משוגע, מה פתאום? אבל שני המשחקים, זה שהם שיחקו לפני רגע, וזה שעכשיו נראה לגמרי משוגע, הם שקולים אופרציונלית. בהנחה שהעיקר תמיד ישאל שאלה שאף אחד לא יודע את התשובה עליה. אז, שזה הרעיון. אז שקילות אופרציונלית פה אומרת, נותנת לי את התשובה על למה המשחק הזה
יכול להיות שאולי, זאת אומרת, על פניו, אולי זה בסדר שהפרופסור יתחיל לשלם $4 כל פרק זמן מסוים לעיקר, אבל זה לא, זה לא, זה לא סביר, ולמה זה לא סביר? כי אנחנו מוצאים משחק אחר, סליחה, אנחנו מוצאים זוג פעולות אחר, זה לא משחק. אולי זה משחק פרימיטיבי. זוג פעולות אחר שהוא שקול אופרציונלית למה שאמרנו קודם, וששם זה נהיר לגמרי שהעסק הוא לא סביר, אבל לפי השקילות, וזה ש... מה זאת אומרת העסק הוא לא סביר? העסק הוא לא סביר ששקלנו את זה יחד כאן, הקבוצה הזאת, והגענו למסקנה שאין צידוק לשניים להתחיל בתהליך הזה של ספירה עד 10, ואז כשמגיעים ל-10, $4 עוברים לשניים. אין צידוק לזה, אין גם צידוק להוא. זה הרעיון. נניח שיש שתי פעולות שמבטלות זו את זו. זאת אומרת, נניח שאני עושה פעולה, ואחרי הפעולה הזאת, אני עושה פעולה שמחזירה את הפעולה ההיא אחורה, ומחזירה את המצב בדיוק למצב התחילי שהיה קיים לפני שננקטה הפעולה הראשונה. אז לפי ההגדרה שלנו, המצב הזה של עשיית הפעולה והשלילה שלה, אם נקרא לזה, זה שקול לאי עשייה בכלל. ומזה אפשר להגיע מיד לתנאי על, למשל, אני הולך אל חלפן הכספים הידידותי שלי, ואני אומר לו, תשמע, אני רוצה להחליף 1,000 שקלים לדולרים. אז הוא אומר, בבקשה. והוא לוקח את ה-1,000 שקלים ונותן לי את הדולרים שמגיעים לי על פי מה שמגיע לי בשער החליפין. ואז אני לוקח את בדיוק את צרור הדולרים שהוא נתן לי, ואני אומר, עכשיו אני רוצה את הדולרים האלה להחליף לשקלים. אז נכון שחלפנים הם לפעמים לא, אבל הדעת נותנת שמה שהחלפן צריך לעשות זה לקחת את הדולרים ולהחזיר לי בדיוק את השקלים, זאת פעולה שמבטלת את הפעולה הקודמת. אבל מה זה אומר? זה אומר ששער החליפין של שקלים לדולרים הוא בדיוק 1/2 שער החליפין של דולרים לשקלים, וזה כבר תכונה של השוק. כלומר, מזה ששתי הפעולות, האחת זה להחליף ולחזור, והשנייה לא לעשות כלום, שזה אותו דבר, המובן האופרציונלי, מזה נובע משהו על השוק. נובע ששער החליפין צריך להיות של דולרים לשקלים, ושל שקלים דולרים צריכים להיות הופכיים זה לזה. זה כבר נכון. עכשיו, נניח שהייתי הולך לחלפן הידידותי שלי ואומר, תשמע, אני רוצה 1,000 שקלים להחליף לדולרים, והוא היה עושה את זה, ועכשיו אני רוצה להחליף את הדולרים לפאונדים, והוא היה עושה את זה, ועכשיו אני רוצה להחליף את הפאונדים חזרה לשקלים. אז גם כן חזרתי למצב המקורי, ומן הדין הוא, אם אני לא הלכתי לחלפן שמנצל דברים כאלה לטובתו, לא, מן הדין הוא שאני אצא מהסיפור הזה בדיוק כפי שהייתי יוצא אם לא הייתי עושה כלום. אבל אם זה נכון, אז זה אומר ששער החליפין של שקלים לפאונדים צריך להיות המכפלה של שער החליפין של שקלים לדולרים כפול דולרים לפאונדים. וזה כבר תנאי של שוק. אז אנחנו רואים איך מה... שקילות האופרציונלית הזאת, אנחנו מקבלים כל מיני, יתרה מזאת, ואם זה לא כך, אז אפשר לעשות ארביטראז'. למשל, אם השער החליפין של שקלים לדולרים הוא לא בדיוק ההופכי של השער החליפין של דולרים לשקלים, אז אני יכול להיכנס לשוק ולהתחיל לעשות מנקי ביזנס, כמו בוול סטריט. זאת אומרת, אז אני יכול להתחיל למכור שקלים, לקנות דולרים וזה, וכל מיני דברים, ולצאת מורווח בסוף הסיפור, למרות שלא, לצאת עם השקלים שאיתם נכנסתי, פלוס איזשהו רווח, למרות שכל מה שעשיתי זה החלפתי. זאת אומרת, הרעיון הזה של שקילות
אופרציונלית, הוא רעיון שמונח ביסוד זה שהמערכת חסינה למניפולציות מהסוג הזה. וכל זה נובע מהעניין הזה של של שקילות אופרציונלית. יש גם תחום אחר שבו העניין הזה של שקילות אופרציונלית הוא מאוד חשוב, וזה התחום של מה שטברסקי וכהנמן קראו פריימינג, מסגור. אז יש, אני לא יודע, בטח כולכם מכירים את הסיפור המפורסם שטברסקי וכהנמן לקחו שתי קבוצות של רופאים ונתנו להם לבחור בין שני מבצעי בריאות הציבור. במקרה הראשון הם אמרו ככה, הולכת להיות כאן, כמו שכל שנה, הולכת לפלוש כאן לארצות הברית, זה נעשה איזושהי מחלה אסיאטית שאנחנו יודעים שתקטול 600 איש. אם נעשה תוכנית א' של בריאות הציבור, אז 400 איש יקטלו ו-200 ינצלו. אז 400 איש יקטלו, נקודה, ואם נעשה תוכנית מספר 2, אז יש הסתברות של שליש שאף אחד לא ימות. זה הם שאלו את הקבוצה האחת, ואת הקבוצה האחרת הם שאלו אותו דבר, הם שאלו איזה תוכנית היית בוחר בשתי תוכניות האלה, ואת הקבוצה השנייה היא אמרה, במקום 400 יקטלו, 200 ינצלו, לא יכלו, והסתברות היא שני שליש שאכן תהיה התמותה היא. והרופאים שהם מורגלים כביכול בשיקול דעת בתחומים האלה של בריאות הציבור, בחרו במקרה, אלה הם תיאורים שקולים אופרציונלית של אותן פעולות עצמן, במקרה האחד בחרו את האחד ובמקרה השני בחרו את האחר. וזה נקרא פריימינג, זה נקרא תופעת המסגור, שזה אחד מן הכשלים שכהנמן וטברסקי חקרו אותם. מה זה אומר לנו כאן? זה אומר שזה אכן כשל, זאת אומרת שאי אפשר, אם אנחנו באמת מפעילים על זה את המושג של שקילות אופרציונלית, אז אין דרך לסבר את האוזן ולהגיד, אוקיי, אז נמצא איזושהי רציונליזציה שמסבירה מדוע גם התשובה של הראשונה, של הקבוצה הראשונה, וגם התשובה של הקבוצה השנייה, הם שתיהם מתקבלות על הדעת. אין דבר כזה, כי מתקיים היחס הזה של שקילות אופרציונלית, ובכשלים אחרים, אולי אני עוד אגיע, אני אגיע לעוד כשל אחד, ששם זה יותר סטל, יותר ככה קשה להבחנה או לאבחון, ואם אנחנו מקבלים באמת את השקילות האופרציונלית, אנחנו לא יכולים לסבר כשלים. זה המוסר השכל של זה. ותחום נוסף שבו, אולי התחום האחרון שבו אני רוצה להדגיש את החשיבות של שקילות אופרציונלית, זה באמת התחום של מבנה ההחלטות עצמן. וכאן אני אגיע למה שדני הזכיר כבר בהתחלה. זאת אומרת, אם אנחנו מקבלים באמת, כפי שאמרתי לפני רגע עם החלפן כספים הזה, שלעשות פעולה אחת, נניח פעולה מסוימת שנותנת תוצאה א', ולעשות שתי פעולות שמביאות אותי לאלף, אבל עם איזושהי תחנת ביניים, באיזשהו בית באמצע. אם אני מקבל ללכת ישר לאלף, או ללכת לאלף עם תחנת ביניים בבית, זה בעצם שני דברים שהם שקולים אופרציונלית,
אז מזה אני יכול לקבל, שאני לא יכול להעדיף את א' על ב' ואת ב' על ג', ובכל זאת, ולא להעדיף את א' על ג'. זאת אומרת, אני מקבל טרנזיטיביות מתוך, היא נובעת לי מתוך השיקול של שקילות אופרציונלית ועוד כל התנאים האחרים שדרושים כדי שאני אגיע למסקנה, וזה הדבר המפתיע, שאני מקבל בדרך הזאת את המסקנה הבאה, שהתוצאן, כלומר אותו מקבל החלטות שהתנהגותו מודרכת על ידי תוצאנות, הוא פעולותיו תמיד תהיינה כאלה, כאילו הוא יש לו איזשהו סדר העדפות על פני התוצאות, והוא תמיד הולך לתוצאה הטובה ביותר בסדר הזה. זה נובע מתוצאנות. הבחירה הזאת של הקיום של סדר העדפות וההלימה של הפעולה עם מקסימיזציה של העדפה, כלומר תמיד לך לתוצאה שהיא הגבוהה ביותר בסדר העדפות הזה, זה ניתן להראות נובע מתוצאנות ומתוצאנות בלבד. זה דבר די מפתיע, אבל זה הכל סובב סביב העניין הזה של שקילות אופרציונלית, והוויכוחים על הדברים האלה היא האם באמת כשאני הולך דרך תחנת ביניים זה באמת שקול אופרציונלית ללכת ישר, לקחת את האוטובוס הישיר או את האוטובוס עם עצירת הביניים, האם זה באמת אותו דבר, ועל זה יש די הרבה ויכוחים, אבל אם מקבלים שזה אותו דבר, אז מקבלים מתוך תוצאנות את את המסקנה המפתיעה שמקבל החלטה שהוא תוצאן, שפעולותיו מודרכות על ידי תוצאנות, מתנהג כאילו יש לו סדר העדפות על תוצאות, ותמיד בהינתן תפריט, הוא בוחר מתוך התפריט הזה את הפריט שהוא נמצא ברמת העדפה הגבוהה ביותר, כלומר מקסימיזטור, ופתאום יש עניין של אינטרס, הוא תמיד פועל לאינטרס, לשרת בצורה הטובה ביותר את האינטרס העצמי שלו. כל זה קיבלנו בדלת האחורית, ובכלל לא ברור שיחס העדפות הזה הוא באמת מבטא באיזשהו מובן אינרנטי אינטרס, שמי שמסתכל מהצד באמת מזהה את זה עם אינטרס אינרנטי של מקבל ההחלטה, אבל זאת אופרה אחרת. ואחרון חביב, אני הולך לסמן פה, אני פעם היחידה, הבטחתי בלי לוח, אז שנייה אחת עם לוח, אני הולך לדבר על משהו שאני קורא הימור פשוט. הימור פשוט XP, זה חוזה מהטיפוס הבא, XP זה קבל X שקלים בהסתברות P, ואפס בהסתברות המשלימה. זה, וכל העולם הזה של חוזים שבהם אדם מקבל איזשהו סכום בהסתברות מסוימת, ואם קורה המקרה המשלים הוא מקבל אפס, זה מה שאני קורא הימורים פשוטים. אז אם אתם מוכנים ללכת איתי את להגדרה הפשוטה הזאת, אז אני רוצה לשאול אתכם את השאלה הבאה. יש לי איזושהי הגרלה שבהסתברות חצי, נגיד, נותנת לי את החוזה הזה XP, ובהסתברות חצי היא נותנת לי אפס. תזכרו שהחוזה הזה הוא עצמו נותן לי X בהסתברות P ו-0 בהסתברות המשלימה, ועכשיו מישהו מציע לי הגרלה, אני הולך לקיוסק, קונה הגרלה, הגרלה הזאת היא ברורה לגמרי, כל הכללים של הברורים, בהסתברות חצי אני, אם אני זוכה, אני זוכה ב-XP הזה, כלומר אז אני אקבל X אבל רק בהסתברות P, ואני חושב ש-X זה 20,000 שקל, משהו רציני או משהו, ואילו בהסתברות חצי המשלימה אני אקבל אפס. האם אתם מסכימים איתי שזה שקול אופרציונלית
לחוזה הזה. כלומר, לקבל את X, אבל בהסתברות פי חצי. למה שאני אסכים לזה? כי זה, זאת אומרת, אם מישהו נוהג לפי כללי תורת ההסתברות, אז בכלל משפט, אבל אם אפילו בלי כללי תורת ההסתברות, אני פה יש לי, מישהו מציע לי משהו, בהסתברות חצי אני אקבל אפס, לא קורה כלום, בהסתברות חצי אני מקבל X, ואת ה-X הזה, רק בהסתברות P, אז בסך הכל אני מקבל את X בהסתברות P חצי, וכל השאר הולך לאפס. אז אם אתם מקבלים שהסיטואציה הזאת היא שקולה אופרציונלית לסיטואציה הזאת, זה מספיק, ממש, ליטרלי, זה מספיק, כדי לבלוע את כל תורת תוחלת התועלת בבליעה אחת. זאת אומרת, אם אתם קונים את זה של שקילות אופרציונלית של שני אלה, אין לכם מנוס אלא לאכול תוכה כברה, את תורת התועלת כולה, עם כל הפרדוקסים שלה, ועם כל הצרות שלה, ועם כל הדברים הטובים שלה, ועם כל הדברים, זה הכל. אז הנה מראה לכם שוב איך מושג, וזה תאמינו לי, איך מושג השקילות האופרציונלית, מהו הכוח הסמוי של המושג הזה, ואיך על ידי שימוש מושכל בו אנחנו יכולים להגיע די רחוק. אנחנו יכולים גם להגיע למקסימיזציה של העדפות מצד אחד, וגם לתוחלת התועלת מן הצד השני. תודה רבה, אני גמרתי. כן. הוא לא משחרר אותי כל כך בקלות. כן. אנחנו... שכחתי את דיוויד יום, אבל זה פעם אחרת. כן. שכחנו את גיל יוזמיה. סליחה? שכחנו את גיל. נכון. התרחקת מההיסטוריה והגענו כבר לתיאוריות הכלכלה. בואו ננסה... זה לסבר את האוזן. כן. ניסיון להדגמה של הדברים האלה לא בתוך הרמה התיאורטית, אלא באיזושהי רמה מעשית. טוב. נשתדל. זה רק פתוח? אתה שואל את זה פתוח? כן. אני יכול להפעיל לנו דוגמה שתוריד את זה מהרמה התיאורטית לרמה המעשית, כמו העיקר בפרופסור לצורך האנשים. אני לא בדיוק מבין מה המטלה שאתה מבקש ממני. זאת אומרת, בשביל להכניס את זה לקונסטלציה של גי וסלח הדין, אני צריך להעמיד את כל הכלים על לוח השח. לך תעמיד את כל הכלים על לוח השח. מי אני שעשה את זה לקונסטלציה ההיא? אני לא... זאת אומרת, כדי לקחת... אני יודע, על קרב קרני חיטין אני גם לא מכיר מספיק, אני לא קראתי כלום, חוץ ממה שסיפרו לי, אני לא יודע. על בואנו דה מסקיטה אני קראתי את הספר שלו, ושם אתה צריך באיזשהו מובן לקמת, או לפחות להכיר ב... במה שנקרא הגאווה של קצין של הקייזר. בלי זה אתה לא יכול להבין את, להסביר את מה שקרה. ואם אתה מכניס את זה, אז מספרית אני לא יודע איך זה יצא, אבל... דיברת על שקילות אופרטיבית, היה לי בראש, עורך דין שעומד ומדבר לחילופי חילופים, אם אנחנו נעשה ככה, אנחנו נגיע לאותה תופעה, ואם אנחנו ניקח... כן, מכיוון שאם נעשה כך נגיע לאותה תוצאה, אז בואו נניח שכך נעשה, ואז מזה נגזור איזושהי מסקנה. זה בעצם הרעיון של שקילות אופרציונלית. כלומר, תיקח איזשהו טיעון, הטיעון הוא נראה לך מסובך מדי, או נראה לך לא נגיש מספיק, או נראה לך
אופק, ואז אתה אומר, אבל בואו נארגן את הטיעון הזה בצורה זו שנשלוף ממנו את אחד הרכיבים ונכניס במקומו רכיב אחר, שקול אופרציונלי, לא, אז הטיעון צריך עדיין לעמוד. ושם אולי קל לראות את התקפות, או להפך, את ההתקפות של הטיעון. אבל לתת לך כרגע, רגע לך דוגמה, אני לא יודע. הדוגמה הזאת של עורך דין שאומר, אם אנחנו ניקח את הדבר הזה, נציג טיעון אחר, אנחנו בסופו של דבר, טיעון אחר, פעולה אחרת. כמו שאתה אומר את זה, זה נשמע לי מאוד דומה. כן. אני לא יודע, אני צריך לראות את זה. כן. עוד שאלות. טוב, תודה. כן, בבקשה. תשמע, אנחנו מדברים על פעם אחת. ברור לגמרי שפה יש שתי אפשרויות, או לקבל X או לקבל 0. עכשיו, פה אומרים לך באיזה הסתברות קבל X. פי חצי. זה אומרים לך, זה כתוב, לא. פי חצי, לא חצי X, חצי פי. אתה מקבל את X כולו, אבל בהסתברות פי חצי. זה מה שכתוב כאן, זה. עכשיו אני שואל אותך אם זה אותו דבר. האם באיזה, גם פה אתה מקבל או X או 0. אז תגיד לי בבקשה באיזה הסתברות אתה מקבל X. אם תגיד לי משהו שונה מפי חצי, זה מאוד יפתיע אותי. ואז נתחיל להתווכח עד השעות המאוחרות. אתה אומרים לך, זה נובע שזה נכון. כן. שיש בית משפט שאוכף את זה, מה שאתה רוצה. יש הסתברות אובייקטיבית. כן. אני מראה לך את המטבע, ואומר לך אם זה נופל הד, זה תזה, ואם נופל טל, זה הכל מראים לך. ואם מרמים אותך, אתה רץ לבית משפט, ושם מטילים על הבן אדם עונש נוראי, אם הוא לא עומד בדיבורו, וכן הלאה, הכל ככתבו וכלשונו, אין בעיות. אז יש כאן שני תשלומים אפשריים, או X או 0. כאן אמורים לך שה-X ניתן בהסתברות פי חצי, אני אשאל אותך כמה, באיזה הסתברות פי מתקבל כאן. לא רואה אפשרות להגיד משהו אחר מפי חצי. ברגע שקנית את זה, קרנית את כל תורת אוכלת התועלת, שזה בליעה, תאמין לי. אני בתור אחד שכופר בתורת אוכלת התועלת, יודע את זה ואני בולע את הדבר הזה, ולא יודע להסביר לעצמי איך אני מצליח לכפור, או לכפור, כן? בתורת אוכלת התועלת. אבל זה ככה, מה לעשות? זה מספיק לכל העניין. זה מה שנקרא אקסיומת התלות, ולא צריך יותר ממנה. את זה, יחד עם רציפות וכל מה שצריך, נותן לך את כל מה שאתה צריך. אין, לא צריך יותר מזה. עוד שאלות. כן, בבקשה. אם אתה מוכן ללכת איתי את המרחק הזה שללכת מא' לג' במכה אחת או דרך תחנת ביניים ב' זה שני דברים שהם שקולים אופרציונלית, אז לא יכול להיות שאני ארצה כן ללכת מא' לב' וממנו להמשיך לג', אבל לא ארצה ללכת מא' ישר לג'. לא יכול להיות, זה כל הטיעון, גמרתי. כי הם שקולים אופרציונלית, אז אני חייב להיות במצב שבו יש substitutability, זאת אומרת, אני יכול במקום האחד לשים את השני, גמרנו. אין, זה הכל, סוף. ואז זה טרנזיטיבי. ואנחנו יודעים שטרנזיטיביות זה התנאי הקשה של יצירת יחס העדפה. מעבר לזה כבר מסתדרים, אז יש גם עניין של סימטריות, של אסימטריות, סליחה, שזה בדיוק מה שאמרתי, אסימטריות זה מה שאמרתי כאן על, או כאן, יותר נכון, על פריימינג. שלא יכול להיות שאני בסיטואציה אחת מעדיף א' על ב' ובסיטואציה שנייה מעדיף ב' על... זה האסימטריות. אז יש לי אסימטריות ויש לי טרנזיטיביות, אני כאן צריך שלמות או לא צריך שלמות. זה מסתדר בסדר. רציפות זה... נדבר מתישהו על רציפות. רציפות זה לא דבר מעשי, בנקוב אחור. נכון, גם זה, מה שאמרתי פה, לא עובר לכל תוחלת התועלת, אלא אם אתה מניח רציפות. זה דבר שחלק מהאנשים שהמילה תוחלת התועלת,
כן, אני יודע, אז מה, אני אלך עכשיו להגדיר... כן, אני אלך עכשיו להגדיר את החלד התועלת. זה איזה מין תורה כזאת שמדברת על איך, קונים ביטוח, איך מחליטים כמה ביטוח לקנות ואיך קונים קרנות נאמנות וכל הדברים האלה. אבל בדיוק להיכנס לפרטים לא נכנס, זה לא שווה את זה. לא בשעה כזאת. כן, בבקשה. אולי סתם נערה להחזיר את זה, לא שאלה ולא... כן, כן, בבקשה. אבל נחזיר את זה להתגדיר את עניין. כן. שאפשר, לפי המערכים האלה, נצמח לפרק את המעשה שלו לשלושה חלקים, ואנחנו צריכים להחליט מה בינינו נחשב אירציונליות. האם יש לנו את הפים, יש לנו את האיקסים, יש לנו את ההשוואות בין ההגרלות השונות. אז השאלה היא מה אנחנו רוצים לחשוב עליו בתור משהו שיחשב כאירציונליות ואירציונליות. האם... אתה רוצה לכפור בשקילות הזאת? מה אתה... לא, רגע, לא, אני... לא, אין לי שום מניות בשקילות הזאת. אתה אדרבה, תכפור בה, זה טוב. אבל למה אתה מכוון? להפוך אותה לשימושית להיסטוריונים. להיסטוריונים, טוב. בסדר, מצוין, אני מאוד רוצה לשמוע איך אפשר לה... אני מניח שאפשר, יש קונסטלציות שבהן נניח, אם היה מתברר שללוי 14 היה קזינו בבית, אז כבר היינו יכולים להפוך את זה. אני אקח את זה קצת אחד קדימה, וזה כבר רמז לדיון, שאתה לא, אולי הערכה לא נכונה של B, או הערכה לא נכונה של X, אתה לא רוצה לחשב על זה בתור אירציונליות, אבל את ההשוואות בין הסיכומים של הגרלות, או דברים כמו זה שלא חשב על השלבים בדרך, אולי זה... הכל דברי אלוהים חיים, אבל זה סיפור אחר. אני סיפרתי את הסיפור הזה. אתה אומר לי, אם היה לך סיפור אחר, אז היינו מקבלים תוצאה אחרת, זה נכון. אבל... בוא נשליך את זה באמת על גי, כן? כן, על גי. היה לו פי, מה ההסתברות שהוא יצליח להגיע לזה? או מה ההסתברות שהצליח לנצח? שהם יצליחו לקחת את הצלב הקדוש, בסדר, טוב. ומה זה איקס? כמה חיילים יעבור לו? כמה חיילים יצליח להרוג? מה תהיה התוצאה? לא, פי זה ההסתברות של הם יצליחו לכבוש את ה... לא, לשבות את הצלב הקדוש, אז גמרנו, אז זה כבר אומר לי מה ה-X. אני לא יכול לשחק עם ה-X יותר. ה-X זה הצלב הקדוש וה-P זה ההסתברות, וגמרנו, אין לי יותר פה. פה יש לי רק שני... אני יכול לשחק, בזה אני יכול לשחק רק עם שני מספרים, או עם שני ישים. X ו-P. זה להגרלה אחרת, שבה הוא נשאר בציפורי ו... כן, אבל זה מה שאני לא יודע לעשות, נכון? זה מה שאני לא יודע לעשות. לא יודע, זה אמרת, קראתי לזה אימור פשוט. מה שהיה לגי לא היה אימור פשוט. נגיד שאנחנו אומרים שהמעשה שלו היה בלתי רציונלי, אז אפשר לפרק את זה לזה שהוא לא הכיר נכון את P, לזה שהוא לא הכיר נכון את X, או לזה שהוא לא ידע לשקלל נכון ולהשוות בין האפשרויות. אני דיברתי על רציונליות במובן אחר. אתה מדבר על רציונליות במובן של טעות פרצפטיבית. כלומר, אני עובד עם פי כאשר הפי האמיתי הוא משהו אחר. ראיתי את פי לא נכון. זה, אני לא יודע אם זה אירציונליות או לא, אני צריך לחשוב על זה. זה איזשהו פגם בכושר ה... פרצפציה של הבן אדם, אם זה אירציונליות או לא, אני לא יודע להגיד. טוב, פי זה הסתברות. פי זה הסתברות. לא, אבל פה, בדוגמה הזאת, אני אומר לך מה הוא פי. אני לא מדרוש לך לייחס לו ערך, כי הוא מוכתב לך אקס קתדרה. טוב, אנשים הולכים, אני מציע שלא... נכון, נכון. תודה לך. תודה על כולכם. תודה רבה. במסגרת הזאת, אני חוזר על ההודעה מההתחלה, ונוסיף הודעה נוספת לעצמי. ההודעה נוספת בשבוע הבא, ביום חמישי, 9 בנובמבר, לא...